תראה, נכון היום אנחנו איפשהו די מאחרוני המוהיקנים, כמו שנאמר, שעוד בחרנו לעבוד במודל עצמאי ולא לגזור את הקופון ישירות מול הלקוח. אני יכול להגיד לך שיש הרבה מאוד אנשי מקצוע בשוק היום, שבוחרים לעבוד עם הלקוחות בשיטה של ריטיינר, לא יתחילו בכלל תהליך עם לקוח, אם הלקוח לא ישאיר צ'ק של 5,000-6,000 שקל, רק בשביל להתחיל ולהניע תהליך. אני, הקבוצה שלי ומי שאני מייצג עדיין בוחרים לעבוד בשיטה קצת שונה, להמשיך לעבוד ולהתפרנס. אני חושב שיש מספיק פרנסה ישירות מול הגופים, אני כבעל רישיון מקבל עמלת הפצה מול הגופים. כמובן שאתה יודע, זה אף פעם לא כיף לעבוד חינם, אני יכול לעשות פגישה עם לקוח וסדרה של פגישות, ובסוף הלקוח יגיד לי, אני לא מתקדם, אני נשאר עם השחקן הקיים. אני בוחר להתקדם איתך בחלק מהדברים, ואולי לא בכל הדברים, ואולי חלק מהדברים בכלל אני אפילו לא מרוויח מזה, אבל זה בסדר. אני פה עם הלקוח רץ לטווח של ארוך, של 20-30 שנה קדימה, אז מה שהלקוח ירצה זה מה שיהיה, אבל בסופו של דבר, כאן ככה הדברים מתחילים.